קובוץ ושורוק. תרגול קריאה. כתבה ריקי זקן. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. נמצא קובוץ ושורוק במילים מתחילים. כל יום באותה השעה בדיוק, שוקי יוצא אל השוק. אומר שלום לשאול, לרות וליובל, מגיע אל השוק, מוכן עם סל. רוחמניות, קישו ותות, חרוב וחומוס, וכבר הסל עמוס. לא חשוב, כי מחר לשוק ישוב. כי שוקי יוצא כל יום לשוק באותה השעה בדיוק. אתם קוראים נפלא. כעת נסו שוב, זה חשוב.